כן, בבקשה. למדתי במוסד החינוכי שבו אני לומד שכל העולם לא נברא אלא בשביל היהודים. האם אני צודק בקטע הזה? לא, כל העולם נברא בשביל האדם, לא בשביל היהודים. כי בני האדם נבראו בצלם אלוקים כולם. והאדם הראשון לא היה יהודי. אוקיי, אז רציתי, אז בעצם אני רוצה לשאול, זה היהודים זה הרי רבע, אומרים שזה אחוז ממש קטן מהעולם, אז למה השם בעצם הביא את כל הגויים האחרים? זאת אומרת, אין להם את התורה, אין להם את המצוות, אז למה הוא ברא אותם בכלל, אם אין להם... הקדוש ברוך הוא ברא את כולם, והוא הציע את התורה לכולם, והיחידים שסכימו לקבל זה אנחנו, ואנחנו מעטים, ולכן אנחנו מחזיקים בתורה, וגם באנו לצערנו הרב. לא כולם מחזיקים, אז לא נשאל למה הוא ברא אותם. אין להם גם אפשרות, זאת אומרת, אני מדבר למשל על הבן אדם שחי נניח בסומליה, אין לו שום אפשרות של לשמוע על היהדות או... הוא לא צריך לשמוע על היהדות. שבע המצוות שאמרנו שחייב בהם גוי הם מצוות שכליות. לא לשפוך דמים זה דבר פשוט. עבודה זרה למשל זה לא, אם הוא מאמין ב... לעבוד עבודה זרה זה לא דבר פשוט, זה דבילי. אז הוא יכול להגיד שזה דבילי היהדות, כי גם אנחנו בעצם עובדים מה שאני מתקר בשבילו, העבודה זרה שלו. לא, לא, אתה צריך להבין מה ההבדל, למה זה דבילי. דוגמה, אומות העולם שמאמינים נגיד בפסלים, נגיד בודה, כן? אז הם עושים פסלים. בבתי המקדש הפסלים מזהב, והפסלים שנמצאים ברחובות הם מעץ. או מבדיל. למה? אתה יודע למה? אין לך מושג למה פסלים ברחובות מעץ ופסלים בארמון מזהב? שלא יגנבו. אז בודה לא יכול לשמור על עצמו, הוא יכול לשמור עליהם. אז לכן זה נקרא דבילי. אבל זה שאנחנו מאמינים בבורא, ואנחנו שנתנו את המונותואיזם לעולם, זה מודים לנו אומות העולם. והנה אני יכול להשמיע לך פה לדוגמה מה אמר נשיא ארצות הברית השני, ג'ון אדמס, והוא כותב כאן, אני עומד על כך שיהודים עשו עבור התרבות יותר מכל אומה אחרת. אם הייתי אתאיסט ומאמין בגורל עיוור, עדיין הייתי מאמין שהגורל הועיד את היהדות להיות הכלי המהותי ביותר לתרבות האומות. אם הייתי שייך לכת השנייה של האתאיסטים והייתי מאמין שהכל תלוי במקרה, עדיין הייתי מאמין שהמקרה הועיד את העם היהודי לשמור וללמד לאנושות את הרעיון שהמונותואיזם הוא הבסיס של המוסריות וכתוצאה מכך של כל הציביליזציה. זו האומה המהוללה ביותר שאפעם ישבה עולם זה. הרומאים בשליטיהם הם עורבה פרח בהשוואה ליהודים. היהודים העניקו דת לשלושת רבעי מהגלובוס והשפיעו על האנושות יותר מכל עם אחר עתיק או מודרני. אני אתן לך עוד דוגמה. ערך השבת בעיני העמים. החוק האמריקאי מחייב סגירת מוסדות הממשלה ביום א', החוק מחייב בהשבתת כל נציגויות הממשלה והשגרירויות ברחבי העולם, גם החוקים האירופאים מחייבים את יום ראשון כיום מנוחה מכל מלאכה המוקדשים להתעלות נפשית, כפי שמנוסחת החוקה הגרמנית, ששם סגורים ביום ראשון כל בתי הקולנוע, המסעדות, הקניונים ובתי העסק. הנרי ג'ורג', מה שיש לנו יום בשבוע שהפועל יכול לראות אותו כיומו, יום אחד בשבוע שבו מחריש הפטיש ומכונת ההורגים שובתת, עלינו להודות על כך ליהדות, לחוקים ומשפטים שהוכרזו בהר סיני במדבר. החברה החדשה יכולה להיות יותר מאושרת, יותר עשירה, אילו קיבלנו עם השבת גם את הרעיון הגדול של שנת השבת, או אילו סיגלנו את רוחו
לתנאים שלנו, והיינו מנהיגים באופן אחר, המעטה מתאימה של שעות העבודה. הנסיך פון בילוב, ראש הממשלה בגרמניה 1905, אומר, עלינו, על הנוצרים, להחזיק טובה ליהודים, שהרי מהם קיבלנו את רעיון יום המנוחה השבועי, ואת כל התחוקה הסוציאלית שלנו. נרגש אני עד למאוד, בכל פעם שאני קורא בברית הישנה, הוא מתכוון לתורה שלנו, שהאדם מצווה אפילו על מנוחת בהמתו בשבת. זה אומר הנסיך. וכן הלאה. בחג השבועות תשנ"ד, שים לב, ב-1994, לפני מספר שנים, הגיע לארץ שר החוץ האמריקני, וורן כריסטופר. מיד במוצאי החג, הודיע סגן דובר הסטייט דיפרטמנט בהודעה מירושלים, כי מזכיר המדינה ושר החוץ האמריקני וורן כריסטופר מייחס חשיבות לשמירת החגים היהודיים, ומתנצל שבשל סדר יום עמוס נאלץ להגיע ביום חג השבועות לארץ. כמו כן ביקש כריסטופר עוד קודם לכן מאנשי התקשורת להימנע מסיקור פעולותיו בחג השבועות, וגם שאינו מתכנן לצאת בהודעה כלשהי במהלך החג. תראה איך הגויים מעריכים את יום השבת, איך הם מעריכים את התורה, ואיך הם מכבדים את היהודי. ואנחנו מה? אתה מבין איפה אנחנו מונחים? כן, אבל אתה מביא את הגויים שכן שמעו על דימה, עם כל האלה שלא שמעו על זה בכלל, אז הם סתם פה בעצם. אז אני מסביר, לא. אם יקיימו את השבע המצוות שאמרתי לך שהן שכליות, יש להם גן עדן, והם חסידי אומות העולם. וחוץ מזה אתה צריך לדעת, יגיע הרגע מאחרית הימים שהקדוש ברוך הוא יתגלה וכל אומות העולם ידעו, כי אז זה הפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. יגיע הרגע וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. וכולם יכירו באלוקי האמת, וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. יגיע הרגע שכל העולם ידע. בתחיית המתים בכלל, יקומו המתים, ואתה מבין מה יקרה כשקמים מתים בבית הקברות. אתה מתאר לך מה יקרה בעולם. ואלה שיקומו, יאמרו הגויים, לאלה שנשארו כאן בחיים, אך שקר נחלו אבותינו, הבל ואין במועיל. הם יגיעו מעולם האמת ויודיעו לחבריהם שכל מה שהחזיקו בו הבל הבלים, מעשה תעתועים המה.